ערב טוב. השיעור הוא לרפואת דניאל בן יהודה והצלחת אחיו אשר בן יהודה. ברשות מורי ורבותיי, ברשות נשיא הקהילה, ברשות שמואל בראון, מורי ורבותיי, פרשת השבוע, פרשת כי תצא. כי תצא למלחמה על אויביך ומתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביה. כשנה שאלה דקדוקית בפסוק הראשון, כי תצא, פתחה התורה בלשון יחיד למלחמה על אויביך, לשון רבים. היה צריך להמשיך בלשון יחיד, אז הקדוש אומר, לא דיברה התורה במלחמה זו אלא כנגד יצר הרע. היציאה למלחמה שהתורה מדברת פה בפרשה שלנו היא כנגד יצר הרע, ולכן תקנו לנו בסדר הפרשיות שפרשת כי תצא יוצאת בשבת השנייה של חודש אלול, שזה החודש שבו אנחנו צריכים, כל יהודי ויהודי צריך להתחיל את ראש השנה למניין המידות בראש חודש אלול. יש לנו את ראש השנה, שהוא ראש השנה לשנים, שזה באלף בתשרי, שבו נידונים כל בעי העולם. אבל ראש השנה לאישיות שלנו, לאישיות של האדם, למעשה מתחיל בחודש אלול. ולכן הפרשה הראשונה של חודש אלול זה פרשת משפטים. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. שופטים ושוטרים זה מידות בכל שעריך, בשבעה שערים החיוניים של הראש, שעלינו לשמור: שני עיניים, שני אוזניים, שני נחיריים ופה, שהם למעשה השערים שמעצבים את האישיות שלנו, את האישיות של האדם, את הנפש של האדם. נפש ממללה על ידי מה שהעיניים רואות ומה שהאוזניים שומעות ומה שהאף מריח. הפה, שהוא הנשמה, שהוא הנפש, כמו שאומר הזוהר הקדוש, לנפש ממללה, הפה מדבר, ושם נמדדת האישיות של האדם. והשבת השנייה, זה פרשת השבוע, כי תצא למלחמה על אויביך, זו מלחמת האדם ביצר הרע, שהרי היצר הרע לפתח אתה תרובץ. ההבדל בין היצר הרע ליצר הטוב, שהיצר הרע, אומרים חז"ל, לפתח אתה תרובץ. ברגע שאנחנו יוצאים מהבטן של אמא שלנו, אנחנו יוצאים עם היצר הרע, שהוא נמצא בצד השמאלי של הלב. וכיוון שהגענו לגיל מצוות, לגיל 13 בבן, ולגיל 12 לבת, אז מתחבר אלינו היצר הרע, ואז מתחילה המלחמה בין יצר הטוב ליצר הרע. שמי שלא מבין, קורא לגיל הזה גיל הטיפש עשרה. מאחר שבגיל הזה, בגיל 13 אצל בן ו-12 אצל בת, מתחיל המלחמה בין היצר הטוב ליצר הרע. אז מי שלא מבין, אומר שזה גיל טיפש עשרה. אבל חז"ל קוראים לגיל הזה גיל הבניין, שבו האדם מתחיל לבנות את האישיות שלו. ואיך אדם יכולים? איך אדם בונה? כשאנחנו בונים בניין, איך אנחנו בונים? לוקחים אבן על אבן, טיט על טיט, ומתלכלכים, ונפצעים, ונקראים. ובסוף, כשהכל מגיע לסיומו, שמגיעים לקביעת המזוזה, אז אנחנו נכנסים לטרקלין נפלא. מתי? כשאנחנו מתמודדים עם עבודת הבניין, אז הטרקלין הוא נפלא. אבל כשהפועלים עצלים, ובעל הבית לא מוכן להשקיע, והוא מטייח פה ומטייח שם,
אז הטרקלין נראה אלוף ביותר, אותו דבר האדם. כשהאדם יוצא למלחמה, ויש לנו הבטחה, התורה מבטיחה לנו, כי תצא למלחמה על אויביך, מבטיח לנו בורא עולם, ונתנו השם אלוקיך בידיך, ושבית שביו. ומתי צריך ללכת להילחם נגד היצר הרע? אומרת לנו התורה, כי תצא, כי כל יום, כל יום וכל רגע וכל עת, עד שאדם נפטר והולך מן העולם. עד הרגע האחרון היצר הרע עורב לפתחנו על מנת להכשיל אותנו, שלא נקיים תורה ומצוות, שלא נעמוד בתקן, התקן של האדם המושלם, התקן שלנו, אנחנו צריכים תמיד להכניס לראש, התקן שלנו זה תורה ומצוות, ואסור להתרשל. חז"ל מביאים איזה משל לשני שותפים, שאחד מהשותפים מרגיש שהשותף שלו גונב אותו. אז הכסיל מה עושה? אומר, אם השותף שלי גונב אותי, סימן שאין לו כסף. ואם אני אתבע ממנו כסף עכשיו, לא יהיה לו ממה לשלם לי. אז לכן נעזוב אותו. אבל השכלתן, שותף שכלתן, ברגע שהוא מרגיש שהשותף שלו גונב אותו, הוא דופק על השולחן ואומר לו, יש פה גזל. ואחר שיש גזל, יש דלות. זה כי תצא למלחמה. נגד מלחמת, היצע הרע צריך לצאת. שהנחש הוא היצע הרע. בוא, קצת. מה שחז"ל אומרים, איך מדמים את היצע הרע? הנחש הוא היצע הרע. הוא התחיל את הסיפור עם חווה. מתוך קנאה. שזו המידה הכי מושחתת שיש בעולם. רקב הצרות קנאה. הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם, כאשר המידה המושחתת בעולם זו קנאה. שעליה חז"ל אומרים, זה רקב, אי אפשר לחבר פאזל של ריקבון, אי אפשר. רקב הצרות, קנאה הנחש באדם וחווה, אמר אני אגרום למיטתו ויישא את חווה. הנחש, הוא היצר. ושימו לב מה אומר חז"ל, הוא השטן. היצר הרע הוא השטן. על מי אומרים שטן? על אחד שהוא היה חבר שלי. הוא היה חבר שלנו, והלך איתנו, ועשה איתנו, כמו היצר הרע, הוא כל הזמן איתנו. כל הזמן איתנו. ומה היצר הרע אומר לאדם? בוא תעבור עבירה. בוא, אני אהיה איתך. אני אעשה איתך. ותראה איזה נוצץ, איך העבירה היא נוצצת, איך העבירה, איזה יופי, איזה כיף. ואדם הולך שבי אחרי העץ הרע. ומי הוא אותו עץ הרע? הוא מלאך המוות. וכשהוא בא להוציא את נשמתו של אדם, אומר הזוהר הקדוש שהוא נגלה לאדם כיצור בעל אלפי עיניים. וכשהאדם מגיע ליום הדין, בו אנחנו צריכים לתת דין וחשבון, אז אותו יצר הרע, אותו חבר, עומד בצד ומחייך. וכשאדם דנים אותו, הוא אומר, נכון, אתה עברת על המצווה הזו, ואתה ביטלת את מצוות עשה הזו, והוא מחייך. והאדם רוצה לו, הנפש רוצה לומר לו, היי, חבר, אתה היית החבר הכי טוב שלי. אתה אמרת לי. אתה הובלת אותי. זה השטן. זה השטן בהתגלמותו. ולמה נכון? תמיד לחדד את זה. לחדד מי הוא, מי אותו יצר שרוצה להסיט אותנו מדרך התורה. למה נכון לחדד את זה? מאחר וזו הדרך הכי נכונה להילחם ביצר הרע, ואחר כך להגיע לשלבים שחז"ל מדריכים אותנו.
של מושכהו לבית המדרש. אם אנחנו לא מצליחים להתגבר עליו, בואו נלמד תורה. אז הוא אומר, מושכהו לבית המדרש, שהתורה היא תבלים, התורה היא מעדנת, היא מענגת, היא מורידה את האוויר, את הפנטזיה של היצר הרע. הרי מה זה יצר הרע ויצר טוב? זה חמץ ומצא. מה ההבדל בין חמץ ומצא? אוויר. אותם 100 גרם של לחם ו-100 גרם של מצה זה אותו קמח. אותם חומרים. רק מה? בחמץ יש אוויר, אז הוא תופח. אבל למעשה האוויר הוא שקר, הוא כלום. אין בו ממש. אותו דבר היצע הרע. אין בו ממש. לאחר שאדם יכשל בעבירה, הוא נופל לעצבות, למראה שחורה. רבי נחמן מברסלב אומר, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. מה זה תמיד? גם כשהאדם יכשל בעבירה, להיות בשמחה ולחזור בתשובה. מסביר רבי נחמן מברסלב דבר עצום. הוא אומר שהיצר הרע, כשהוא בא להכתיר את האדם, להכשיל אותו בעבירה, אין בכוונתו את אותה עבירה. מדוע? מאחר ואותה עבירה היא רגעית. אדם שעושה את העבירה, גונב, עריות ושאר עבירות, הן רגעיות. היצר הרע רוצה את התוצאה של העבירה. אדם שעושה עבירה, האדם היהודי, הנפש היהודית שחוטאת, לאחר החטא, היא נכנסת למראה שחורה, ואת זה מה שרוצה היצר הרע. המראה שחורה היא לא רגעית, היא יכולה להיות יום, והיא יכולה לקחת שבוע, והיא יכולה לקחת חודשים. לכן הסלוגן של רבי נחמן מברסלב, זה מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. כמו שהתורה אומרת פה, כי תצא למלחמה, כל יום צריך לצאת למלחמה, ואם חלילה נכשלנו, אז צריך לחזור בתשובה מתוך שמחה. למה מתוך שמחה? מאחר שכי בשמחה תצאו. כשאדם רוצה לצאת מצרה, צריך לשמוח. להגיד, אבא שבשמיים, אתה גדול, אתה טוב, לשמח את עצמו. ללכת ליד המראה ולשמח את עצמו. כי בשמחה תצאו. שערי עצבות מביאה את האדם לעצבות יותר גדולה. דיכאון מביא את האדם לדיכאון יותר גדול. דכדוכה של נפש מביאה את האדם לדכדוכה של נפש יותר גדולה. אבל מה שמוציא את האדם מדכדוכה של נפש ומכל הבעיות זה שמחה. מאחר שכשאדם שמח, המוח חושב אחרת. המוח משדר אחרת. המוח משדר תקווה להמשיך. מה שהיצר רוצה, הוא רוצה לעצור אותנו. הוא רוצה לעצור אותנו. להכניס אותנו למראה שחורה. זה מה שהתורה אומרת בפרשת השבוע. כי תצא למלחמה על אויביך. המלחמה הזו על אויביך, זה רבים, היצר הרע הוא רבים. תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך. הבטחה שהקדוש ברוך הוא ייתן את אותו יצר הרע בידינו, ועל ידי כך נוכל להגיע לשלמות המידות, ולהגיע ליום הדין כמה שיותר נקיים. חזק מאוד. אמיר, חנניה, הצעה הקדוש ברוך הוא זוכות ישראל. לפיכך הבנו את תורה מצוות של...